אז לקראת החגים אני חוזר לדודה שלי נורית, אחות של אבא שלי הבכורה, כדי ללמוד ממנה קובה מיוחד לחגים. ואם אתם רוצים ללמוד להכין אותו מאלף ועד תף, אצלי בקורס הדיגיטלי, בית הספר לקובה. אם בסימוקים שיהיה מתוק. זה היה קובה מיוחד, כי זה קשה לעשות אותו. מאוד קשה. כל זה, אתה שם בשר טחון. אני שמה טיפה חזה עוף גם כן, אבל אם לא צריך, כן, אבל אני שמה. החזה עוף בדרך כלל שמים אותו בקובה של החמין. של האורס. של האורס. נכון. וזה אני גם יכולה להרתיח במים, ויכולה ישר לתיגול לקחת את זה. כמה עוד את רוצה את זה? מספיק לא בסדר. אתה רואה איזה בצק כיף? רגע, קודם נדבר על הבשר והבצק ואז. הכל נדבר על הכל. אבל תשבי, אל תתעייפי. אם בסימוקים שיהיה מתוק. וזה היה קובה מיוחד, כי זה קשה לעשות אותו. מאוד קשה. קובה בורגול, אני קורא לו אבל תקליט, נכון? כן, תקליט. אתה ככה אם הוא מבריק ואם הוא... תרי. אסלי. נו באמת. בחיי. אני מחודר. אני לא מחדר לא טוב. אין. יאללה. במיוחד לסוכות, המילוי שלו בדרך כלל עם צימוקים, שקדים, צנוברים, בשר, חשויה עם בצל, כן. מלח ופלפל, ואיזה עוד? תבלין, כמון? לא, פה לא הולך. מה כמון. הולך בזה? תבלינים מלח פלפל? מלח פלפל זה הכל. זהו. וטיפה בהרת. טיפה בהרת. פה שמתי טיפה בהרת. וזה הולך כאב תמיד אבל עם טיפה בהרת. כן. את משתמשת בשביל לשטח אותו קצת עם שמן. טיפה. מה עוזר לנו השמן פה? כלום, שלא ידבק לי לידיים. אוקיי. אחרת שום דבר לא עוזר. עכשיו את עובדת עם זה, או אחרי שאת משטחת את עובדת איתו? לא, הנה, תעשה עוד אחד פה, תפתח אותו. עוד ניילון. תפתח אותו. אוקיי, הבנתי. כמו שלמדת אותי עם הצלחת, את עושה אותו דבר עם ניילון. אני עושה אותם ענקים, אבל בזה הכי טוב. העיקר שיצאו יפים. הגודל האמיתי שלו פעם, שהראית לי, היה בגודל המחבת. נכון? נכון. עם המכסה אני עושה אותם. איפה המכסה? הנה, הוא פה. וזה הייתי עושה אותם. עכשיו לעשות בדיוק אחד כמוך? כן. זה לוקח זמן. מי עושה אותם בכלל עכשיו? רק לחגים. זה לא עושים הרבה. איך קוראים להם? אחרים. זה של האחראיווים. כן, באמת? זה של האחראיווים, בטח. וכולם היו שמים חזה עוף, דודה? לא שמים חזה עוף בזה. אני שמה טיפה. ולמה את שמה? שאני אהיה בטוחה לא ישברו לי. אז זה יכול להיות טיפ, לא חובה. מי שרוצה שהבשר שלו, שהמעטפת תהיה יותר חזקה, יכול להוסיף את החזה עוף תחול. מדויק. כן. יופי, וככה מניחים, רואים שאנחנו במקום טוב. לוחצים אותו, נותנים שתי סיבובים ומוציאים את היתרה. וואו, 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 ככה הרבה בשר, דודה. אנחנו לא פרסים. שתי פרסית. באמת? כן. וואי ובואי לי. צלמי, צלמי, צלמי. וואו, איזה יופי. זה השיטה, איזה יופי. סגר אותו יפה. דודה, צריכה לרשום פטנטים. כל הכבוד. איזה יופי. כבר מוכנה וסגורה והכל בסדר. וואו, איזה יופי. אני יש לי בעיה, אני סימטרית יותר מדי. וואו, איך יפה. וזהו. לא, צריך ניילון גם פה, אי אפשר אחר כך להוציא אותו. ככה, יהיה לך יותר קל ליציאה. וואו. אני חייב לעשות אחד עכשיו. עכשיו. שתבינו את הגודל, זה עוד... דודה נורית הכינה קטן כדי שנצלם. הגודל שלו יותר גדול, היא עושה אותו כזה. לא יאמן. הוא 20, אבא. לא, גם יותר קל לשים במחבת, להוציא. אם גדול מדי קשה. כן, בדיוק, קשה. גם לא נראה לי בן אדם יכול לאכול יותר מאחד כזה. נכון. אני על שם ראובן, אל תשכחי. זה אתה צודק, זה אתה צודק. היה אלוף מספר אחד, לא? וואי, וואי, טבח כזה לא יקום. לא יקום, לא יהיה. לא יקום ולא יהיה. במיה היה ממלא אותה בשר. איך?
באמיה. איך? לקח סכין דק דק דק, מכניס בתוך הבאמיה, לאט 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 לאט. איזה סבלנות. מוציא וממלא אותה בשר. הבאמיה טיפה גדולה, כמו האצבע. גדולה, כן. זה בצד. עכשיו, כמה עצמת? עד שמלא יפה? מספיק, עוד קצת. נכוון אותו קצת כמעט עד הקצוות, נכון? כן, כן, לא שביס יהיה בלי וביסים. אבל שטוח, נכון? כן, כן, כן. ככה. קצת ללחוץ אותו? כן. עכשיו איזה צד את מעדיפה? את זה למעלה או זה? תמיד החלק למעלה. תמיד חלק למעלה. כי לא רואים בפנים מה יש. וסוגרים בזהירות עם ניילון. ואני מעגל אותו לכיוון מטה. ככה. מעגל ולוחץ. ולוחץ. איזה יפה. עכשיו טיפה ללחוץ פה, נכון? כדי להדביק את החורים. כן. תראה איך עשית את זה, בבקשה. נראה יפה. זה פעם ראשונה. הנה, נכון. סגרנו יפה את הכל ביחד עם כל הפטנטים של דודה. איך אני, תלמיד טוב, דודה? אבל על הזמן. מצליח לי או לא? יותר ממני מצליח. עכשיו את רוצה ללכת להכין אותו? כן. תביא. יאללה. לא לשכוח מלח במים. שים כפרה. וואו, לא נפתחים יפה. תתחיל לנו בו? זה היה מהמים. לא נורא, אני אסגור צ'קצ'ק. חבו, ואת זה צריך להנמיך. טעים הכבה. באמת, חבל על הזמן. הפוך? הפוך. שים יד עכשיו. שים יד עכשיו. זה הצבע שהיה, שאני אכלתי אצלך, זה הצבע שהיה. איזה זיכרון לי לשמור. אם יהיה משהו שאכלת אותו טעים, הלכת לארצות הברית, וגס משהו, אכלת טעים, לא תזכרים? אני באתי לפה, פעם ראשונה בחיים שלי אכלתי קופה כזה, והכי טעים, הייתי לא יכול לשכח אותו. אתה עושה אותה באופן קבוע. יש לי אותה, אתה רוצה להביא לך? איך קראת לי מהרחוב? בוא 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 בוא, אני מכין הגוף את העין, בוא תטעם. תראה אם זה מוכן. מוכן 100%. זהו, אנחנו רוצים צבע בהיר, אחרי השליקה, מוכן. בוא נלך לפתוח. קובה תקליט, קובה בורגול, עובר שליקה ואחר כך טיגון קל במחבת לצבע בהיר. תראה, סגרת אותם טוב, איך נסגרו יפה. את זה מכינים בסוכות, עם צימוקים. עם שקדים, 3, 4, וככה יפה, ו... נקרב לך אותו כאן. ככה זה נראה. טעם? יאללה. תחתוך עם סכין. אני מבין למה את אומרת שצימוקים היה הולך בו. ככה תאכל את זה. ככה. וואו. טעים. משהו.